שנייה לפני חנוכה, 8 טיפים של התפתחות אישית ממני אליכם, מכל הלב, כדי לאפשר לאור הפנימי שלכם לנצח את החושך. תמכו את המיינד שלכם עם ספרי התפתחות אישית. בחנוכה הזה אני ממליץ לקנות ולקרוא את חשוב להתעשר של נפוליאון היל, את אמנות האהבה של אריך פרום ואת אדם מחפש משמעות של ויקטור פרנקל. תקראו לאט, תדגישו משפטים חשובים, תרשמו לכם הערות צד ותזכרו, לאנשים מוארים יש ספריות גדולות בבתים, לכל השאר יש טלוויזיות גדולות. טיפ שני, תירשמו למרוץ הלילה של תל אביב בסוף פברואר. תירשמו למקצה של 10 קילומטר. תתחילו להתאמן כבר היום. אם קשה לכם, תשלבו הליכה וריצה לפחות 3 פעמים בשבוע, עד שתהיו מסוגלים לרוץ 10 קילומטר. תיכנסו לאמזון, תזמינו לכם בגדי ריצה סקסיים ויפים, כאלה שאתם מרגישים בהם חתיכים. ותזמינו לכם גם אוזניות בלוטוס, שיהיה לכם כיף לרוץ ביחד איתם. תרוצו כאילו אין מחר, תרוצו כאילו אתם פורס גם, כאילו אתם רוקי בלבוע על המדרגות של מוזיאון האמנות בפילדלפיה. טיפ שלישי ממני אליכם, תקנו מחברת עם כריכת אור מודרת ותלמדו לחשוב ולכתוב. לאנשים מוארים יש מטרות ברורות וכתובות על כל תחום ותחום בחיים, על אהבה, משפחה, עושר, בריאות, קריירה. What you write, you invite. זה אמיתי. אחרי שהגדרתם את המטרות שלכם, בכל תחילת יום תתכננו את היום שלכם. היום לא מתחיל עד שהוא לא מתוכנן לפרטי פרטים. כל תחילת שבוע תתכננו את השבוע, ובכל תחילת חודש תתכננו את החודש. תקומו שעה אחת קודם ותנצלו אותה כדי להאיר את הנשמה ולמקד את המודעות שלכם במה שחשוב באמת. אני ממליץ על סשן פריימינג של טוני רובינס, אתם יכולים למצוא אותו ביוטיוב מיד אחרי שאתם צחצחים שיניים. אחר כך תקראו ותאזינו לפודקאסט 20 דקות, ואת ה-20 דקות האחרונות תכתבו במחברת החדשה שלכם את התכנון היומי. טיפ שישי, תתחייבו לאתגר 21 יום של שפע של דיפאק צ'ופרה. 21 ימים כפול 10 דקות שיתנו לכם פרספקטיבה חדשה ומרעננת לגמרי על החיים שלכם. תתחברו לעצמכם, תקשיבו לנשימות שלכם, תלמדו לאהוב ולהעריך את הזמן שלכם עם עצמכם, וככה אתם תוכלו לאהוב אחרים. כי אנחנו לא יכולים באמת לאהוב אחרים אם אנחנו לא אוהבים את עצמנו. נר שביעי, אני מאמין בנוכחות מלאה. כשאתם מדברים עם מישהו, בן זוג, ילד, חבר, עמית לעבודה, תהיו איתו בנוכחות מלאה. תקשיבו לו, תסתכלו לו בעיניים, כמו שאף אחד לא יקשיב לו מעולם. תהיו שם בשבילו, עם עיניים טובות וממוקדות. כשזה באמת יקרה, תורידו עכשיו את כל ההתראות ואת כל הנוטיפיקיישנס אצלכם בטלפון. ואם אפשר, גם את הצלצול תעבירו למצב שקט. אחרון? תפתחו יומנים ותסגרו לכם בוקר במוזיאון תל אביב וארוחת צהריים במסעדת פסטל. קחו סיור מודרך ותסתובבו בין יצירות אומנות מעשי ידי אדם שחיות חיי נצח. וכשיצירה תרגש אתכם באמת, תחשבו על החיים שלכם כיצירת אומנות ועל המורשת שלכם. אז חג שמח, מלא אור ואהבה.